המחשבה שכל דבר אפשרי, שאין גבולות. זה לדעתי פנטסטי כשעובדים ככה בחינוך, וזה לא יושב על תיאוריות כתובות. זה ביומיום מתבצע. זה 5 דקות אחרי שמורה מחליט לעבוד אצלנו כמו שעובד, או אופר מוצא שיטה אחרת, ונדב עובד אחרת במתמטיקה, ואדם מוצא פתאום, אני... זה עובד ביומיום, וזה חי, וזה נושם, וזה הקורא.